למה יש מי שמוכנים לשלם על דונם אדמה חקלאית ששוויה 5,000 דולר, 12,000 דולר ואף יותר, כשברור שלאדמה אין ערך נדלני, לא עכשיו ולא בעתיד? חקלאים ואישי ציבור בצפון מדברים על כסף גדול שזורם ממדינות המפרץ לרכישת אדמות בגליל. על המלחמה על האדמה או על דונם ועוד דונם בכתבה שהכנו. ערב טוב אדוני, איילה חסון מערוץ אחד, מה שלומך? כן. אני בודקת מידע לגבי כתבה שתעסוק במכירת קרקעות בצפון. כן. ונאמר לי שאתה גם מכרת קרקע באזור השפינה. כן. אתה תאות לשתף אותי למי מכרת את הקרקע? לא. למה? למה? מזה שאיך אומרים, אני לא מתגאה בעניין הזה. ואולצתי מבחינה כלכלית לעשות את זה, היות וזה הלך למכירה לערבי, אז אני ביקשתי מהקרן הקיימת שיבואו לגאול את הקרקע, והם אמרו שהם קונים מערבים ולא מיהודים. אז מדוע יש מי שמוכנים לשלם מחירים מופקעים חסרי פרופורציה? מי מזרים את הכסף לרכישת אדמות הגליל? יש כאלה שטוענים, ובטח אתם שומעים, שעומד מאחרי זה כסף שמגיע מבחוץ, כמו כסף קוויטי או סעודי, ומניע מהלך שאולי מבצע פה גאולת קרקעות בהפוך על הפוך, למדו מהיהודים. יעקב בלום בעלים של 400 דונם, מטעים וגפנים. אבי סבו בא מרומניה לראש פינה. מחובר לאדמה, מעורה היטב, הוא מודאג מהתהליך השקט והמתמשך שמתרחש בגליל. בגלל שיש פה עניין לפעמים של רכישות אסטרטגיות, שאנחנו לא מודעים אליהן. מה זה אבל... רכישות אסטרטגיות? הם קראו טוב איך מדינת ישראל קמה. הם הבינו טוב שהידי קרקע, שקונים קרקע זה שלך. ושאתה בא לקרקע, אתה גם בא לבית. וזה הבינו גם ההורים שלנו, ההורים של ההורים שלנו. מה הדיבור כאן, מאיפה מגיע הכסף? מדינות ערב. הסוד, כסף שחור עצום ועלום מתגלגל בין אנשי קש, ספסרי קרקעות. אחד כזה הגיע אל ראש מועצת יבניאל. הגיע אליי בחור, נכנס, קשר אליי לפני כן, הודיע שהוא רוצה לפגש איתי בעניין רכישת קרקעות. סגר את הדלת ואז אמר לי, תראה, אני נציג של איזה קבוצה שרוכשים קרקעות מהמגזר הערבי, הוא אפילו נקב לי באיזה שם של, לא זכור לי השם, אבל שייך של סעודי, שהוא מייצג אותו, ובכל מחיר הוא מוכן לקנות קרקעות. הוא אומר, כן, כמו שאז פיקה והיהודים גאלו הקרקעות, גם אני, גם אותה קבוצה רוצה לגאול קרקעות. ההשקעה בקרקעות חקלאיות, שיהיו אחר כך חיץ בין קרקעות יהודיות מצד אחד וקרקעות יהודיות אחרות מהצד האחר, ואתה תוקע טריז באמצע, זוהי בעיה. זה שני עמים יושבים כאן על קרקע, אנחנו יושבים על יותר קרקע, ערבים יושבים על מעט קרקע, יש להם רעב לקרקע. מי שיגלה חולשה, הוא יפסיד. ואנחנו בינתיים מבטרים. ילדתי שלי. הברונים רוטשילד והירש רכשו את הקרקע משנת 1880 בעבור החלוצים. פעם קראו לזה גאולת הקרקע. בעצם, גם היום.